זה שלא הייתם בתאילנד, זה לא אומר שאתם לא יכולים להכין סלט תאילנדי. בואו תראו לכם בכלל סלט קרוב, כמו מוקפט כזה, עם טיבול טעים, מעניין כזה, וגם ממש קל להכין. מה שצריך זה שליש קרוב לבן, אני יש לי פומפייה כזאת, יודעת מה, מגרדת, מנדולינה, יש לזה מלא שמות, אותו דבר. עושה את הקרוב הלבן, אחר כך אני עושה רבע קרוב סגול, אותו דבר פה עושה עוד דקות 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 כאלה כיפיות ושמם בקערה. עושה גם שתי גזרים, את זה אני עושה על פומביות שיצאו לי כאלה חוטים, אתם מבינים את ההבדל? ואז אני קוצצת עם זה כוסברה קצוצה, וגם מוסיפה ובצל סגול אחד גדול קצוץ, ומתחילה לטבל. אני שמה חצי כף של מלח, פלפל שחור וחצי קצוץ. כוס של סומסום. אני מוסיפה לזה כף חמת בוטנים, אל תוותרו על זה. תשימו גם רבע כוס של שמן זית, ג'ינג'ר קטן מגורד, זה אפשר לוותר אם אתם לא אוהבים חריף, כי זה קצת חרפה, אבל זה עושה את הטעם. מיץ לימון, דבש ושמן סומסום. עם חצי כוס של בוטנים כלואים, מטוגנים, שהם ככה טעימים, מערבב את הכל ביחד. לא מרגישים את החמת בוטנים, היא נותנת למרקם קרמי כזה טעים לרוטב הזה. ומקשת את טיפה בבוטנים מעל, ואני אגיד לכם את האמת, תנו לזה איזה 10 דקות לעמוד ואז תאכלו את זה, כי הרוטב אז נספג בתוך הקרובים, והוא יוצא כל כך כל כך טעים, ופשוט ראיתם צ'יק צ'ק, הכנתי סלט קל, טעים, פשוט וכיפי, תעשו ממנו הרבה, כי הוא באמת, הוא נגמר, הוא פשוט נגמר. המתכון המלא והכתוב נמצא אצלי באתר הקונדיטורית אליה. מוזמנים לעשות לייק, לשתף, ואני אפגש בסרטון הבא.